אנחנו יוצאים עכשיו משווי שומרון בדרכנו לחומש, נעבור את הלילה, אני מקווה שיהיה חם בלב עם מאות המתיישבים ותלמידי הישיבה שנמצאים במקום, בדרישה חד משמעית להחזיר את היישוב ואת הישיבה בחומש, ולא חס וחלילה לתת פרס לטרור ולאמץ את הסיסמה הנוראה והאיומה של ימי אוסלו, אין יהודים אין פיגועים. לצערי זו ההנחיה המדינית כרגע לפנות את הישיבה, אנחנו לא ניתן לדבר הזה לקרות, ואנחנו מצפים כל מי שמעורב בסוגיה הזאת להבהיר בצורה חד משמעית שהישיבה תישאר, תוסדר, תמוסד, ומי שרוצה לצמצם חיים בארץ ישראל יביא לתוספת גדולה מאוד של חיים, של התיישבות, של אחיזה באדמת ארץ ישראל. באנו לכאן לאחר שמה שנעשה לאנשי חומש זה הרצחת וגם ירשת. גם נרצח יהודי יקר שהשאיר אלמנה ויתום, ובמקום לבנות, ליישב, עוקרים, הורסים, מחריבים. אז התפקיד שלנו כחברי כנסת זה לעזוב את מיטות הפוך, את צמיחות הפוך, וללכת ולהגיע לכאן ולדאוג שמי שנמצא שם בחומש יקבל אוכל, יקבל מזון. אנחנו הולכים לפרוץ את המצור על חומש, זה תפקידנו, זו חובתנו, זה השליחות שלנו. במצב הזה שבו נראה שהממשלה נחושה להשלים את העוול הגדול של אריק שרון מההתנתקות ולפנות את הישיבה מחומש, בעצם להשאיר את חומש נטושה לחלוטין, אנחנו לא יכולים לשתוק אל מול מצב כזה. התארגנו קבוצה של חברי כנסת מהציונות הדתית וחברי כנסת נוספים מסיעות נוספות, כדי לבוא ולומר בקול ברור לממשלה ולכל העולם, חומש איננה עניין רק של תלמידי הישיבה. תלמידי הישיבה במשך שנים מחזיקים אותה במסירות רבה, אבל חומש היא עניין של עם ישראל כולו. עם ישראל לא מוותר על חומש, עם ישראל לא מוכן לנסיגה מחומש, עם ישראל לא מוכן לחרפה הזו של כניעה לטרור, ואנחנו דורשים חיזוק הישיבה בחומש, חידוש ההתיישבות בחומש, ביטול חוק ההתנתקות בצפון השומרון, שאת זה אנחנו נדרוש מחר בכנסת, ושזה זה אנחנו כאן. הדבר הכי טריוויאלי והכי מתבקש לאחר הפיגוע הקשה הזה בחומש, זה להקים את הישיבה, זה לחזור ליישוב ולראות את ההתיישבות פורחת ומשגשגת. כל דבר אחר זה יהיה כישלון, זה יהיה ביזיון וחילול השם גדול, מתנה לטרור.